חמישה ימים כבר עברו, ועוד לא נס ליחו של קטע הקלט הבא. בוא נתחיל ממצגת הקלסרים של ארכיון הגרעין האיראני. אתה יודע, בזמנו היה מבצע קרין A. הוא מבצע הרבה יותר מסובך ומסוכן ממה שהיה בארכיון ההיסטורי של איראן. אני לא זוכר שאריק שרון הלך והסיר את הלוט והציג. הוא נתן את זה לחיל הים. אברמוביץ' יושב בטלוויזיה ולא זוכר שאריק שרון הלך והסיר את הלוט. אנחנו יושבים בסלון וזוכרים מצוין ששרון ועוד איך הסיר את הלוט ברוב עם והדרת מלך. ועוד דבר, מבצע קרין A במים בינלאומיים נגד ספינת מסע ועליה כעשרה מלאכים ישנים ולא חמושים, היה באמת מבצע הרבה יותר מסובך ומסוכן מגניבת ארכיון הגרעין מלב טהרן תחת הפעם של משמרות המהפכה? או שאולי קצת נדחפה לפה גם הלהיטות של אברמוביץ' להמעיט מערך הישגיו של נתניהו בכל מחיר. אבל בואו נתעכב על נקודה אחרת, התגובה שלו, שלדעתי יותר מעניינת וחשובה מהאבלים שנפלטו מפיו. אתם ומידה, הוא אמר לי כשצלצלתי לבקש הסבר, הרי שני אתרים בלשון מודרנית בין הזויים למטורללים. מה אני צריך להגיב לכם? תכתוב מה שאתה רוצה. וזה דפוס קבוע. לאחרונה, אחרי שליקק באולפן למפכ"ל אלצ'ך בזכות הצלחותיה הכבירות של המשטרה לטענתו, אימתנו אותו עם העובדות שמראות ההפך. וגם אז הוא ענה לנו, כתבו מה שאתם רוצים. ולא רק הוא, גם נחום ברנע, שבדה מליבו פוגרום יהודי בערביי ירושלים העתיקה, וגם הוא הגיב בתעשו מה שאתם מבינים, כשהוכחנו לו שלא היה ולא נברא. או כשהתחנף לאחרונה לקרן סורוס, הכל נפלאה בעיניו, וכשאימתנו את שקריו עם נתוני האמת, שלח לנו איום סרק בתביעת דיבה. מה אפשר ללמוד מהתגובות האלו? שהדור של אברמוביץ' וברנע הם אוליגרכיה עבשה שלא מבינה שזמנה עבר. הם התרגלו לשלוט לבד במידע. פתאום הממזרים הצעירים שינו את הכללים. ולא סתם ממזרים, ימנים. והם גם מציקים עם העובדות שלהם, ובודקים לנו פתאום כל קביעה, וכל עדר הבבונים בטוויטר ובפייסבוק איתם, הסיני ג'וז, יאללה, נתעלם. מה שאני מציע זה שתסתכלו עליהם טוב. בקרוב מאוד, העידן שלהם תם.